עד היום היא שואלת את עצמה. הביא לי לימון וכך הבנתי שחיי יהיו מעניינים לנצח. חמוצים! סחרינים מדי. הקוסמופוליטים שלה. התרבות. קולינותי. חסר לי. א' כל זה שהוא עושים. אני יכולה להוציות, זה הדבר. ואני לא יודעת. אני לא יודעת מה. זה שלך טוב. אני הסכמתי לקבל אותה בתור שותפה לבינה. האמת שהייתה מועמדת אחרת, אבל היא לא רצתה. שוב עבד באותו מקום, באותה אונייה סגורה, אז לא היה מנוס למסד את הקשר. הייתי באיזה יום הולדת של חבר, וקלטתי אותה ככה מרחוק על הבר, יושבת וזה. באתי לדבר איתה בסוף הערב, הייתי ממש שיכור. ממש נדעתי. כן. זה היה נוראי. כן, אני זוכר שפשוט גמגמתי וזה, אני לא זוכר אפילו מה אמרתי. וזה אתה? איזה נאמן איתי. יש את הגרסה שלי, שאומרת שהכרנו בבר אפלולי בזמן הופעה. הכרנו באתר קולו. ומהר מאוד במקום הזה. כבוד הדדי. אני מסכימה. חברות. קלילות, לא? האכפתיות. להשקיע אחד בשני. לרצות כאילו לעשות טוב לבן אדם השני. אני חושבת שתקשורת וחברות. והמון חוש הומור. 17 בינואר. איזה שנה? 16 באוקטובר 2005. כן, אז 4 בדצמבר. לא, אני חושבת... זה כאילו... מה? זה היה 50, אבל... לא, זה היה 4. זאת אומרת, זה לא שבת. כן? זה 50. לא הספקתי לשכוח. התאריך שלנו זה 12 באפריל 2013. יום שישי בשעה 12. באולם האיסט, ואנחנו מאוד מאוד נשמח לראותכם. שתבואו לחגוג איתנו יום נישואין. ביי. ביי.